ערב טוב לכולם, אני מתרגש היום לפתוח בסדרה חדשה של דוקטור אלנתן חן, שיעסוק בתורת הלשון של רבי יונאי בן ג'נח. בשבוע שעבר פתחנו סדרה נוספת בנושא חסידות ספרדית מתורתו של רבי אברהם בן הרמב״ם, שהוביל הרב אלי שאובי. הרב אלי הזכיר שכמה דמויות ש... חשובות שלא מספיק מכירים אותם. אחת מהם הייתה רבי יונאי בן ג'נח, אפילו הוא העמיד אותם בראשם. ובכן, יש לנו הזדמנות גדולה לשמוע מדוקטור אלנתן על הדמות הזאת. לגבי הסדרה, שימו לב, כי השבוע חרגנו מהרגיל והתחלנו ב7:30. כאשר בדרך כלל אנחנו היינו מתחילים ב8, ומהשבוע הבא נחזור לשעה 8. ויהיה פרק נוסף מתוך הסדרה של רבי אברהם בן הרמב״ם בנושא חסידות ספרדי עם הרב אלי שאובי, זה יהיה בשבוע הבא, ואז שבוע לאחר מכן יהיה עוד פעם שיעור על רבי יונאי בן ג'נח, וככה יהיה לשבוע גם שלאחר מכן, וככה זה יהיה עכשיו בשבועות הקרובים, שבוע על רבי אברהם בן הרמב״ם עם הרב אלי שאובי, שבוע על רבי יונאי בן ג'נח עם דוקטור אלנתן חן. הסדרה שלנו תכלול 4 פרקים, ובסדרה נקרא מתוך כתביו של רבי יונאי בן ג'נח, ונגלה מדוע נחשב אבן ג'נח לגדול המדקדקים. ועוד נושאים חשובים שידבר עליהם מרצה הסדרה שלנו, אלנתן חן, שהוא דוקטור ללשון העברית, מומחה בלשון המקרא ובכתבי מדקדקי ימי הביניים, עוסק בתרגום ובהדרה של חיבוריהם של גדולי מדקדקי ספרד, מלמד שיעורים וסדנאות בחוכמת הלשון, וכותב רשומות שפה אחת. גר במעלה אדומים, נשוי ואב ל5. הבמה שלך, דוקטור נתן. תודה רבה, שי. ערב טוב לכולם. אז באמת מרגש להיות פה. כולם שומעים אותי כמו שצריך? אוקיי. אז השאלה הראשונה שצריך לשאול זה, מי היה רבי יונאי בן ג'נח? יכול להיות שחלק מכם יודעים יותר, חלק פחות, אבל אם הייתי מרצה עכשיו על הרמב״ם למשל, או על רשי, אני מתאר לעצמי שהשאלה הזאת הייתה מיותרת, והיינו ניגשים ישר לעניין. אבל לא תמיד זה ככה עם רבי יונאי בן ג'נח, ולכן אולי יש שאלה אחרת שצריך לשאול קודם כל, איך זה שלא כולם יודעים בדיוק מי היה רבי יונאי בן ג'נח? אז אני מקווה שתוך כדי אנחנו נקבל יותר מושג למה השאלה הזאת היא בכלל חשובה ורלוונטית, אבל אם בקצרה, למה אבן ג'נח לא קיבל את המקום שראוי לו בתודעה הכללית של האנשים? יש לזה כמה תשובות. שתיים העיקריות מהם, אני חושב, אחת היא שאבן ג'נח כתב את כל החיבורים שלו רק בערבית, ערבית יהודית, שזה היה הנוהג בזמן שהוא חי בספרד, כמו שאנחנו מכירים מהרמב״ם ורב סעדיה גאון ו רבנו בכיה ורבי יהודה הלוי ועוד אין ספור חכמים מהתקופה הזאת שחיו בספרד המוסלמית, הם כתבו את החיבורים שלהם בערבית, מה שנקרא ערבית יהודית, והשפה הזאת לא הייתה נגישה לכל מי שחי מחוץ לאימפריה המוסלמית או שלא ידע ערבית. אז כך למשל אנחנו ניגע בזה, רשי למשל, אפילו שהוא חי אחרי אבן ג'נח, הוא לא הכיר אותו כנראה, כלומר הוא לא הכיר את הכתבים שלו, לא הגיעו לרשי, ולכן הוא לא יכול היה להתייחס אליו. נדבר על זה בהמשך. התשובה הזאת לא מספיקה לגמרי, בגלל שכמו שאמרתי, הוא לא היה היחיד שכתב בערבית, ואת הרמב״ם שכתב בערבית כולם מכירים, למרות שכן צריך להגיד שזה החיבור הכי, אולי הכי משפיע של הרמב״ם, החיבור הזה דווקא נכתב בעברית, כן, משנה תורה. אבל תשובה אחרת, זה מכיוון שדקדוק, כן, רבי יונה אבן ג'נח היה המדקדק החשוב ביותר, דקדוק זה לא מקצוע פופולרי כל כך, לא היום וגם לא אז, באופן יחסי, כלומר, אני מתכוון בכל באופן פופולרי, יותר, עכשיו, אם אני חושב על
מדקדקים אחרים, למשל על רבי אברהם בן עזרא או על רבי דוד קמחי רד"ק, אז אלה שמות שסביר להניח שכולכם מכירים אותם, אבל העובדה היא שבדרך כלל ההיכרות איתם היא פחות מהספרי דקדוק, כלומר כל מי שקורא את הפרשנות של רד"ק לא תמיד יודע שרד"ק כתב ספר דקדוק, שנקרא מכלול וספר השורשים, וגם לא כולם יודעים שאיבן עזרא, לא כולם מודעים לכך שאיבן עזרא כתב לא פחות מחמישה ספרי דקדוק, כן? איבן עזרא הוא נדד בכל רחבי אירופה, וכמעט בכל מקום שהוא הגיע הוא כתב להם ספר דקדוק, אבל הם יותר מוכרים מהפרשנות שלהם למקרא. הפרשנות הסדירה, זה מה שאנשים באופן כללי יותר קוראים, כלומר הציבור יותר קורא פרשנות מאשר דקדוק. ולכן אני חושב שאילו איבן ג'נח היה כותב פרשנות סדירה, פרשנות רציפה על המקרא, הסיפור היה קצת שונה. אני חושב שהוא היה הרבה יותר נמצא בתודעה. והאמת שהחיבורי הדקדוק שלו מלאים גם כן בפרשנות, היה אפילו מי שליקט אותם. בכל אופן, אחת מהמטרות של הסדרה הזאת היא קצת לגשר על הפער הזה, קצת יותר להכיר את הדמות הזאת ולהבין למה היא באמת הייתה דמות מפתח, לא רק בדקדוק, אלא גם בפרשנות, מכיוון ששני הדברים הולכים ממש יד ביד. אז כמו שאמרתי, לי באופן אישי יש מטרה כפולה לסדרה הזאת של המפגש, של השיעורים. אחת היא להכיר את הדמות של איבן ג'נאח ואת הכתבים שלו, והשנייה המטרה קצת יותר כללית, בכלל להכיר את העבודה של המדקדקים, את החוכמה הזאת שעסקו בה, שהיום היא קצת פחות נגישה, קצת פחות פופולרית, קצת פחות יש מודעות למה זה חשוב, למה זה מרתק כל כך, והעובדה היא שהדבר הזה נמצא בבסיס של כמעט כל מה שאנחנו נוגעים בו, כלומר, כולנו קוראים, לא משנה מה, אם זה תנ"ך, מקרא, או תלמוד, או ספרות, או כל דבר אחר, ולכן הלשון נמצאת בבסיס של כל מה שאנחנו עושים. אבל האמת שגם דקדוק נשמע קצת דבר מרוחק להרבה אנשים, מין דבר נקדני ומעצבן, והאמת שזה עולם מאוד רחב ומאוד מרתק, ועסקו בו אפילו, כלומר, בתקופה של שיא הפריחה שלו, שאנחנו מדברים עליה לפני 1,000 שנה, עסקו בתחום הזה בקנאות ממש, הגיעו לפולמוסים עם השלכות לא פשוטות בכלל, אפילו באופן אישי לאנשים, אנחנו גם ניגע בדבר הזה. אז המטרה השנייה היא בעצם פשוט ללמוד, כלומר, הסדרה הזאת היא תהיה, כמו שקראתי לה, קריאה בכתבי איבן ג'נאח. אז העיקר של הסדנה, של השיעורים, יהיו פשוט קריאה של טקסטים של איבן ג'נאח, שאני בחרתי הקטעים היותר מעניינים ויותר מייצגים, שדרך זה אנחנו גם נכיר את הדמות שלו ואת את ההשפעה שלו ואת מה הוא עשה בעצם, וגם כמו שאמרתי, קצת נלמד מה המדקדקים עשו בכלל, מה זה דקדוק, על מה אנחנו מדברים. רמז זה לא מה ש... זה לא מה שלפחות לימדו אותנו בבית ספר. זה תחום קצת אחר, קצת שונה, הוא מאוד מאוד רחב ועשיר, ואני מקווה שנוכל לראות קצת מהדבר הזה. בסוף השיעור יהיה זמן לשאלות. אז עכשיו אני כן אחזור לשאלה המתבקשת, מי היה רבי יונה אבן ג'נאח? אני לא אעריך בה מכיוון שאני רוצה שבמהלך הסדרה אנחנו נתוודע, כמו שאמרתי, דרך הכתבים שלו, לראות מה הוא עשה ואיך הוא עשה את זה, אבל עכשיו אני אתן רק רקע טכני קצר לפני שאנחנו ממש נתחיל לקרוא. אז רבי יונה אבן ג'נאח, או בשם השם הערבי שלו, אבו אל-וליד מרואן, שמכונה איבן ג'נאח, הוא היה מדקדק כמובן, הוא נחשב לגדול המדקדקים של העם היהודי, הוא חי בספרד המוסלמית, והוא נולד בסוף, כלומר לפני,
הוא חי לפני 1,000 שנה, הוא נולד ב... אני לא יודעים הרבה על החיים שלו, כמעט שלא יודעים שום דבר, לא יודעים לא את השנים שהוא חי בהם, המדויקות, אבל יודעים שהוא נולד בערך ברבע האחרון של, של המאה העשירית, ונפטר באמצע המאה ה-11, כלומר סדר גודל של שנת 975 עד 1040, משהו כזה, בקירוב. כלומר, בעצם זה סוף תקופת הגאונים, למעשה. כלומר, הוא מאוד מאוד קדום במושגים של, של, של החכמים שאנחנו מכירים. לפני הראשונים, כמובן, לפני הרמב״ם ולפני רש"י, כמו שאמרתי. אז הוא נולד בקורדובה, או בסביבת קורדובה שבדרום ספרד, ואנחנו יודעים רק כמה ציוני דרך בודדים בחיים שלו. אנחנו יודעים שהוא שהה בקורדובה בזמן המצור מאוד מפורסם של הברברים בשנת 1013, וכמו הרבה חכמים אחרים, לא רק כלומר, כמו הרבה הקהילות היהודיות הגדולות שהיו שם, הוא ברח בעקבות המצור הזה, והיהודים פשוט התפזרו ברחבי ספרד בתקופה הזאת. הוא עלה לצפון לעיר שנקראת סרגוסה, ושם הוא בעצם התחיל את הקריירה הדקדוקית שלו. עכשיו, הוא היה רופא. רבי יונה בן ג'נח היה רופא, הוא היה כנראה רופא חשוב. הוא כתב ספר בתחום הרפואה של רוקחות, של כל מיני סממנים, שהספר הזה היה בעל השפעה לא קטנה, לא רק בעולם היהודי, כלומר בעולם הערבי זה היה ספר כללי, הוא השפיע הרבה על הרפואה של אז. הרמב״ם בכתבים הרפואיים שלו מציין את אבן ג'נח, את הספר שלו, כאחד מהספרים העיקריים שעליהם הוא התבסס בכתבים הרפואיים שלו. זה מעניין כי הספר הזה התגלה רק בדור האחרון ויצא לאור בפעם הראשונה רק לפני כמה שנים. כתוב ערבית עם תרגום לאנגלית. אז זה ממש על רגל אחת העניינים הטכניים. אני רוצה ממש לקפוץ לקריאה בשביל להכיר אותו יותר טוב דרך הכתבים שלו, שאין דרך יותר טובה מלעשות את זה. ולפני שאני אתחיל בקריאה בחיבור הראשון שלו, החיבור הראשון שלו נקרא ספר ההשגה. נדבר עליו עוד רגע, להבין מה החיבור הזה בדיוק. בשביל לדבר על החיבור הראשון שלו, להבין מה בדיוק הוא עשה שם, צריך לדבר קצת רקע. עוד, לחזור 2-3 דורות אחורה, לדבר על 2 מדקדקים נוספים, להבין מה הם עשו, בשביל להבין על מה אבן ג'נח כתב את החיבור הראשון שלו, שבעצם הקנה לו את השם ואת המעמד הגדול שהיו לו כבר בזמנו, בתור מדקדק באמת דגול ומקורי וחשוב, ודווקא הספר הראשון שלו, לפחות באופן פורמלי, כמו שנראה, לא היה איזשהו דבר של חדשנות כל כך, אלא הוא התבסס והשלים איזשהו ספר קודם שכבר היה, ובכל זאת, הספר הזה הוא בעל ערך עצמי מאוד מאוד גבוה. אז 2 מדקדקים אחרים שצריך לדבר עליהם בשביל להבין על מה מדובר בספר הראשון של אבן ג'נח הם מנחם בן סרוק ורבי יהודה חיוץ'. את השם מנחם בן סרוק הוא יותר מוכר בדרך כלל, גם משלו, קרא בחיבור המפורסם שלו, המחברת, מכיר אותו אולי מרש"י שמזכיר אותו לא מעט פעמים, וכך חיברו מנחם, או במחברת, הוא כתב כך וכך. אז מנחם היה גם כן חכם ספרדי, שחי בספרד במאה העשירית, כלומר 2-3 דורות לפני אבן ג'נח, ומנחם הוא היה המזכיר, או הכותב, כמו מזכיר אישי של נגיד מאוד מפורסם, חסדאי אבן שפירות. הוא התחיל אצל אבא של חסדאי, היה המזכיר האישי שלו, ואז אבא שלו נפטר, ובסוף הבן שלו, חסדאי בן שפירות, קרא לו בשביל שיבוא ויהיה איתו. אז הוא הגיע וישב בחצר, הוא היה בחצר של חסדאי בן שפירות, היה המזכיר שלו וכתב עבורו את המכתבים, מכיוון שמנחם היה משורר. אז משורר יודע עברית מצוין, והוא יודע להתנסח, יודע לכתוב מכתבים, ויש סיפורים מאוד מעניינים. היה סיפור שהוא התכתב עם
עם הכוזרים שאנחנו מכירים מהספר של רבי יהודה הלוי, ויש איזה תיעוד כזה של חליפת מכתבים של מנחם עם מלך, עם הנציג של הכוזרים וכולי. ואז הוא היה מזכיר האישי שלו וכותב המכתבים שלו, ולמעשה אבן שפירות היה מה שאנחנו קוראים מצנת של מנחם. כלומר, מנחם ישב, קיבל את כל, אבן שפירו דאג לכל מחסורו, והוא ישב וכתב גם עבור המצנת שלו, וגם כתב שירה, וכמובן כתב את מה שאנחנו קוראים המחברת, מחברת מנחם. כלומר, בתקופת השירות שלו אצל חסדאי, הוא כתב מילון. המילון שאנחנו מכנים אותו המחברת, או מחברת מנחם. עכשיו, למה המילון הזה חשוב כל כך? קודם כל הוא המילון הראשון שנכתב בעברית ללשון המקרא. נכתבו לפניו מילונים, רב סעדיה גאון כתב איזשהו מילון, והיו עוד, אבל זה המילון הראשון שנכתב כולו על טהרת העברית, כלומר מילון בעברית, והוא גם המילון הראשון המקיף ללשון המקרא, כלומר הוא באמת מביא שם את כל המילים שיש בלשון המקרא במילון הזה. עכשיו, אני לא יודע לכמה מכם יצא לאחרונה לכתוב מילון בכלל או מילון ללשון המקרא, אבל כשבאים לעשות את זה, אז זה לא דבר פשוט כל כך כמו שאפשר, כמו שאתם יכולים לתאר לעצמכם. עכשיו, אני לא מדבר כרגע אפילו על על הידע, על הבקיאות שצריך, זה מילון ללשון המקרא, אז בלשון המקרא. כמובן שצריך להכיר טוב טוב בשביל לדעת לפרש כל מילה ומילה. אבל אפילו לא על זה אני מדבר, אני מדבר אפילו רק ברמה הטכנית, הארגונית, איך לארגן את המילון. זה דבר לא פשוט בכלל. הדבר הראשון שצריך לעשות זה להחליט על המתודה, על הסדר, איך אני מארגן את המילון הזה, וזה דבר שהוא לא טריוויאלי כל כך. הוא לא מובן מאליו, בטח לא כשאתה מהחלוצים שבתחום הזה. אז אני אתן לכם דוגמה. למשל, כלומר, יש כל מיני שיטות לסדר מילון, זה מקצוע שלם, אבל אם ניקח ממש רק שני קצוות כלשהם, אפשר, באופן גס, אני מחלק את זה לשניים. אני יכול למשל לסדר את כל המילים על פי האות הראשונה, שזה אולי הדבר שנראה מובן מאליו, שיש לזה כמובן יתרונות גדולים, שמאוד קל לחפש את המילה שאני רוצה שם. אז למשל, אם אני מחפש את המילה תקשורת, שהיא לא מילה מקראית, אבל לצורך העניין, אז אני כמובן אחפש אותה בטף. אבל יש למילה הזאת, לשיטה הזאת חסרונות לא קטנים, במיוחד כשאתה רוצה לקבל איזושהי תמונה יותר כללית, וממש ללמוד מהמילון הזה, אז לא רק בחיפוש מולה בודדת, אלא לקבל תמונה יותר רחבה, החסרון הגדול הוא שלמשל, אם אני לוקח את הדוגמה של תקשורת, אבל יש לי גם פועל, נכון? קשר, או קשר, או קשירה, והמילה תקשורת, שבוודאי יש לה קשר, כן, לפעלים של קשירה, קשר, הם יהיו במקומות שונים לגמרי, אחד יהיה בקוף, אחד יהיה בטף, נכון? וזה דבר שהוא מלאכותי, כי יש קשר בשפה העברית בין השורשים הדומים. נכון? תקשורת מהשורש קשר, אז יש קשר בין כל המילים האלה, ולכן זה חיסרון שיש לי. עכשיו, אז מנחם החליט שהוא מסדר את המילון שלו על פי שורשים, כלומר זה מילון שורשים. הוא לא מסדר את המילים לפי האות הראשונה שלהם, אלא לפי השורש שלהם. אז מצוין, הוא פתר בעיה אחת חמורה, אבל גם כשמסדרים את המילון ככה, יש בעיות לא קטנות שמתעוררות. עכשיו, יש בעיה אחת שהיא כלפי הקורא, והקורא לא תמיד יודע מה השורש של מילה, הוא מחפש איזושהי מילה, לא תמיד הוא יודע. עכשיו, במילים כמו, אמרנו, תקשורת או מכתב או דברים, או שמירה, אז זה קל יחסית להבין מה השורש, זה לא בעיה. אבל העובדה היא שלא כולם, למשל, היום יודעים, זה לא ברור מאליו מה השורש של למשל המילה תודה. זה לא דבר פשוט כל כך למצוא את המילה הזאת במילון, אם זה מילון של שורשים. אז זה בעיה אחת כלפי הקורא, אבל נניח שזה יסתדר, כי אנחנו נלמד אותו. אבל יש בעיה לא פחות חמורה למי שמחבר את המילון, וזה איך אני מחליט בכלל מה השורש של מילה.
או יותר לעומק, מהו בכלל שורש של מילה? מה זה הדבר הזה? לנו זה נראה אולי ברור מאליו, אבל בזמנו זה לא היה דבר כל כך ברור. עכשיו, למה אני מתכוון? על איזה בעיות אנחנו מדברים? שוב, כאשר אני מדבר על מילים כמו מכתב או שמירה או דברים כאלה, השורש הוא ברור ומובן ואין הרבה מה להסתבך איתו. אבל, אתן לכם דוגמה, אם אני עכשיו רוצה לדבר על פועל כלשהו, כשיש לי את הפועל כתב ושמר, זה בסדר. מה קורה אם הפועל ישב? יוד שין בית. אז לכאורה הכל בסדר, כי ישב בדיוק על משקל של כתב. נכון? אין הבדל. אז כמו שכתב השורש הוא כף תף בית, ככה גם ישב שורש יוד שין בית. אבל זה לא פשוט כל כך כמו שמנחם ראה, מכיוון שהמילה כתב, אז שלושת היצורים האלה, כף תף בית, מופיעים בכל הנטיות של המילה, גם ביכתוב וגם בכתיבה וגם במכתב, תמיד נמצאות האותיות האלה ולכן השורש הוא ברור. אבל בשורש כמו ישב, מספיק שאני הולך לעתיד, לצורת העתיד, ואני אומר ישב, עכשיו בישב גם כן יש לי יוד, אבל זאת כבר לא היוד של השורש, מכיוון שאם אני אומר הוא ישב אבל אני אשב ואנחנו נשב ואתה תשב, אז האות הראשונה היא בסך הכל היוד, האות שמייצגת את העתיד והיא משתנה, אבל כל מה שנשאר מהשורש הוא שין ובית. עכשיו מנחם שואל את עצמו, אז היוד הזאת שאני רואה אותה בישב בעבר, אבל אני כבר לא רואה אותה למשל בצורת העתיד, האם היא חלק מהשורש או לא חלק מהשורש? אם היא חלק מהשורש, אז אני צריך לכלול את זה, אבל השאלה מה קורה לה, למה היא נעלמת בחלק מהנטייה? היא כבר לא קיימת למשל בצורת העתיד. בכל אופן, אלה שאלות שהוא היה צריך להתמודד איתם. עכשיו, למה אני מדגיש את כל זה? מכיוון שמנחם, הוא לא כתב ספר דקדוק, הוא כתב מילון. עכשיו, מקובל שיש מחלקים באופן מאוד רחב את הדקדוק לשתי קטגוריות, מחלקים את זה לחלק של דקדוק וחלק של מילון, ואלה שני מקצועות קצת שונים, אבל זה יותר חלוקה פרגמטית או פונקציונלית, מכיוון שיש מילון, ובמילון אני לא לומד דקדוק, אני לומד את המשמעות של מילים ואת החלוקה של המילים, ובדקדוק אני לומד דברים קצת אחרים. אבל האמת, כמו שעכשיו אני רוצה להראות לכם, התחומים לא תמיד כל כך מופרדים זה מזה. מי שכותב מילון, כמו מנחם, אז הוא עכשיו חייב להכריע בשאלה שהיא דקדוקית במהותה. מהו שורש של מילה? זאת שאלה דקדוקית, וזה בשביל לדעת איך לסדר את המילון. אז מנחם היה נאלץ, בשביל לסדר את המילון שלו, הוא נאלץ להכריע, והוא בנה שיטה דקדוקית שלפיה, מה ההגדרה של שורש של מילה? שורש, אלו האותיות שתמיד נשארות יציבות בכל הנטייה של מילה. מה שזה אומר, שבפועל יש לי ישב, אפילו שאני רואה פה את היוד, אבל מכיוון שבעתיד תשב ונשב, היוד כבר לא קיימת, היוד היא לא חלק מהשורש. ולכן, את המשמעות של ישיבה, את הפועל ישב, אנחנו נמצא במחברת מנחם, באות שין, בשורש שין ב', מכיוון שהיוד היא כבר לא שורשית. אז זאת השיטה הדקדוקית של מנחם, וככה נפוצה המחברת שלו, כלומר המילון. עכשיו המילון הוא היה ספר מאוד מאוד נפוץ, הוא עתק בעשרות רבות, זאת אומרת לנו יש היום עשרות רבות של כתבי יד, והוא הצליח מאוד בדור שלו. עכשיו כמו שאתם יכולים לדמיין לעצמכם, במילון כזה יש נוצר דבר משונה, כי אם אני לוקח למשל את השורש שאמרתי שין בית אצל מנחם, אני פותח בשין בית, ומה אני רואה שם? אני רואה כמה מחלקות, הרבה מחלקות, אני לא רואה שם רק את ישב, שזה בלשון ישיבה, אני רואה שם גם את עניין של לשוב, לחזור, מכיוון שגם בלשוב, אז במילה לשוב אני רואה וו, כאילו שין וו בית, אבל בפועל עבר אני רואה שב, הוא שב ואני שבתי, אין יותר וו, ולכן גם השורש של המילה הזאת היא שין בית, אבל גם השורש של לקחת בשבי, כן, שווה שבי, אז יש לי פסוק, וישב ממנו שבי, נשאר רק שין בית, ולכן גם שבי זה שורש שין בית, וגם המילה שובב, שקיימת בתנך, שין בית, וגם שביב אש, זה שין בית, כלומר, יוצא שמכיוון שהוא מסלק אותיות שלא יציבות בכל הנטייה, אז הוא מקבל ערכים מנופחים עם המון משמעויות שלכאורה אין שום קשר ביניהם. וזה יכול להכביד או להיות נורא נורא מבלבל כשאתה בא להכריע מה המשמעות של מילה כלשהי. בכל אופן,
אז זה ממש על רגל אחת מה שעשה מנחם בן סרוק. עכשיו אני שנייה מדלג, אני חוזר לרשי, אמרתי שרשי מצטט המון את מנחם, אז רגע, עוד רגע באמת אנחנו נניח לרשי, עוד רגע נחזור אליו, עכשיו אני הולך דור אחד קדימה לאחד התלמידים של מנחם בן סרוק. אז למנחם היו כמה תלמידים, אחד מהם נקרא יהודה בן דוד, המכונה חיוג'. וחיוג' הוא עד היום נחשב לאבי הדקדוק המדעי העברי. מה הוא עשה? הוא בעצם הייתה לו ביקורת מאוד חמורה על השיטה הזאת של מנחם בעניין השורשים. מכיוון שלפי השיטה של מנחם, כמו שאמרנו, שורש של מילה יכול להיות בעל שני יצורים או שתי אותיות, ואפילו בעל יצור אחד. כי למשל יש לי ויח במתהו. אז ויח, חיוד היא כבר, היא לא חלק מהשורת, נשאר לי רק כף, זה לשיטתו של מנחם. חיוד ג'מר, הדבר הזה יוצר המון המון בעיות, גם ביצירה של מילים, כלומר הוא כתב למשוררים, משוררים מתחילים להתבלבל כשזאת השיטה שלהם, אני לא נכנס לכל הפרטים, אבל גם בהבנה של המקרא, שזה היה הדבר הכי חשוב בשבילו, בשביל כל המדקדקים והמילונים אז, זה הכל נכתב בשביל להבין את המקרא בצורה טובה יותר. וזה יוצר הרבה בעיות, מכיוון שכמו שאמרתי, אז יש לך ערכים מנופחים, ואתה לא תמיד יודע מה המשמעות של מילה, אם יש לך רק שתי אותיות שורש או אחת, זה יכול להיות נורא מבלבל. מה שחיוג' עשה, הוא בעצם גילה תגלית מאוד מאוד חשובה, שאיתה באופן עקרוני אנחנו הולכים עד היום, והטענה שלו הייתה שאין שורש של פועל במקרא בעברית פחות משלוש אותיות, או שלושה יצורים. היסוד והבסיס זה שלושה יצורים ואין פחות מזה. עכשיו, שני החיבורים החשובים, זה חיבור אחד שמחולק לשניים, שהוא כתב רבי יהודה חיוג', הם עסקו כולם בנקודה הזאת, הוא היה צריך להוכיח את הדבר הזה שלו. עכשיו, איך הוא הוכיח את זה? בעצם השאלה הייתה, לאן הולכות כל האותיות האלה שנעלמות? כלומר, כמו שמנחם ראה את זה, גם חיוג' ראה את זה. אז כשאני רואה את הפועל תשב, אז חיוג' צריך להסביר לנו היכן נמצאת היוד. בכל אופן, אני לא אכנס לכל הפרטים של זה, אבל זה מה שהוא עשה, ובעצם החיבור שלו זה למעשה מילון. אבל לא מילון כמו של מנחם, מנחם כתב מילון מקיף לכל השורשים. עכשיו לחיוג' לא הייתה בעיה עם השורשים שיש להם שלוש אותיות, שמנחם כתב עם שמר וכתב וערך וכו' וכו', שזה רוב השורשים בעברית, מנחם עשה עבודה מצוינת. הבעיה, כמו שאמרנו, של חיוג' הייתה עם השורשים שמנחם החשיב אותם כבעלי שתי אותיות או בעלי אות אחת. הם המבלבלים, ועליהם הוא רצה להראות שגם הם בעלי שלוש אותיות. ולכן המילון החדש שחיוג' כתב, זה המילון רק של כל הפעלים, מה שאנחנו קוראים העלולים, כלומר שיש בהם עוד חלשה כלשהי. אז למשל, בפועל ישב, היוד היא נחשבת לפי חיוג' עוד חלשה, מכיוון שהיא נעלמת או קורה לה משהו כלשהו בצורות מסוימות וכבר לא רואים אותה, ולכן הוא כתב רק, מילון רק של כל הפעלים החלשים. וזה היה ההישג הגדול מאוד של חיוג', שבו הוא שינה את פני הדקדוק לחלוטין, שינה את כל השיטה של מנחם, שלמעשה אחרי חיוג' נזנחה לגמרי, וכל מי שהכיר את הכתבים של חיוג' כבר לא הלך יותר בשיטה של מנחם, אלא התמיד בשיטה של חיוג'. עכשיו אני חוזר לרשי, אמרתי שרשי חי אחרי אבן ג'נח, אני הולך שוב לפי הסדר הדור, יש לנו את מנחם, הדור אחריו זה חיוג', דור אחרי חיוג' זה אבן ג'נח, ורק אחר כך חי רשי. בכל זאת רשי לא הכיר לא את חיוג' ולא את אבן ג'נח, מכיוון שלא דיברו שם ערבית כמובן, ותרגום לא הגיע אליהם בתקופה הזאת, ולכן רשי נשאר עם מחברת מנחם ומצטט אותו, וזו שאלה מאוד מעניינת מה היה קורה, איך הפירוש של רשי היה נראה, אילו היה מכיר את העבודה של חיוג' ושל אבן ג'נח, ששינתה לחלוטין את כל התורה של מנחם. אז על רגל אחת זה מה שמנחם בן סרוק עשה ומה שרבי יהודה חיוג' עשה. עכשיו אנחנו מגיעים לאבן ג'נח. האמת, אז הספר הראשון, ספר ההשגה, הוא ספר
שלמעשה נלווה ומשלים את העבודה של חיות. אני רוצה כבר להתחיל לקרוא, מכיוון שבהקדמה של אבן ג'נאח, אני חושב שהוא יציג את זה יותר טוב ממה שאני אציג את זה, וכבר נתחיל לראות, נצלול לתוך הקריאה. עכשיו, כמה מילים על הספר הזה, ספר ההשגה. ספר ההשגה יצא עד היום בשלוש מהדורות, המהדורה הראשונה והקלאסית יצאה כבר בשנת 1880 על ידי שני מזרחנים יהודים מאוד מאוד חשובים וחכמים, אב ובנו יוסף דרנבורג והבן שלו הרטוויג דרנבורג. זה הספר. הספר הזה, כלומר המהדורה הזאת יצאה באותיות ערביות, כלומר בערבית, במקור הערבי באותיות ערביות, עם תרגום לצרפתית. אז הנה, ככה זה נראה. יש לנו למעלה את האותיות בערבית, ולמטה התרגום לצרפתית. אני מקווה שזה ברור. למה אני מדגיש פה את העניין של אותיות ערביות? מכיוון שאני חושב שהזכרתי את זה קודם, הספרות הערבית היהודית שנכתבה על ידי יהודים בתקופה הזו, נכתבה בערבית באותיות עבריות. ופה במהדורה הזאת, זה היה מין טרנד כזה בתקופה הזאת, להחליף את האותיות העבריות לאותיות ערביות, יש בזה חסרונות גדולים, אבל זאת המהדורה הקלאסית. אני מדלג למהדורה האחרונה שיצאה חדשה, לפני כשנתיים יצאה מהדורה שוב פעם של המקור בערבית, הפעם באותיות עבריות כמו שצריך, עם תרגום לאנגלית, על ידי חוקר ספרדי בשם חוזה מרטינז דלגדו. זאת המהדורה האחרונה שיצאה, והמהדורה, יש מהדורה אחת בעברית עד היום, זאת המהדורה הזאת, ספר ההשגה לרבי יונה בן ג'נאח, הוציא את זה פרופסור דוד טנה לפני כ-20 שנה או קצת פחות מ-20 שנה, והמהדורה הזאת היא בעצם תרגום, כמובן הכל נכתב בערבית, זה תרגום לעברית, זה תרגום קדום, תרגום מימי הביניים של איזה מישהו בשם עובדיה הספרדי, לא יודעים עליו הרבה, אז התרגום מהמאה ה-13 פחות או יותר, זאת מהדורה מצוינת, אבל התרגום הוא ימי ביניים, מה שלא מקל כל כך על הקריאה. בכל אופן, מה שאנחנו נקרא פה, זה מתוך מהדורה חדשה, שאני מאוד מקווה שתצא לאור בשנה הקרובה, זו מהדורה שאני עובד עליה, שתכלול את המקור הערבי מחדש, עם תרגום חדש לעברית. זה הטקסט של לפחות ספר ההשגה ועוד כמה חיבורים בהמשך שאנחנו נראה אותם. אז אני רגע אצור, נראה לי שאולי יש פה כמה שאלות. טוב, אז אולי נדחה את התשובות של השאלות האלה להמשך בכל אופן. אוקיי. אז אנחנו מתחילים כבר בקריאה מתוך ההקדמה של ספר ההשגה. בהמשך עוד רגע אנחנו נדבר על השם של הספר, מה המשמעות בדיוק של ספר ההשגה. אז כך הוא מתחיל, בשמך רחמן, ואתה ידידי היקר וחברי הקרוב, כן, הוא פונה למכותב כלשהו, למישהו שהוא כתב לו, נראה את זה, יתיר לך השם הספקות ויגלה לך הנסתרות. עוד מילה אחת שכדאי להגיד, בפתיחות של החיבורים של, לא רק שלי, במיוחד שלי בן ג'נח, אבל של הרבה חיבורים מהסגנון הזה, הפתיחות שלהם הן תמיד בשפה גבוהה ושירית ומפוארת, ולכן נצטרך להתמודד גם עם כל מיני משפטים ארוכים וכו'. הנה עודני משתוקק, זה ימים רבים ושנים ארוכות, כשישבנו בעיר מולדתנו. אחר שהפצרת בי להשלים מה שנעלם מן המורה המהולל והנגיד השלם יהודה חיוד, ירחמהו השם ויאיר פניו, להשלים זה חוזר להנה עודני משתוקק. הנה עודני משתוקק מאז ימים רבים, להשלים את הפעלים בעלי אותיות הרפיון והפעלים בעלי הכפל. עכשיו תוך כדי אני קצת אתן רקע, אני מעדיף להסביר תוך כדי מאשר לתת את כל ההקדמות מראש. אז החיבור של חיוג', כמו שאמרתי, זה חיבור שחולק לשניים, אחד ספר הפעלים בעלי אותיות הרפיון. אותיות הרפיון, כפי שחיוג' הגדיר אותם, זה האותיות א', ה' ו' י', שהם האותיות החלשות, כמו שאמרתי, שבחלק מהנטיות קורה להם משהו, הן נעלמות או נבלעות או כל מיני דברים כאלה קוראים להם, כמו היוד של ישב והוו של קום או שוב וכולי, אלה הפעלים בעלי אותיות הרפיון,
והחלק השני של הספר זה הפעלים בעלי הכפל, כלומר פעלים ששתי האותיות, שתי אותיות השורש האחרונות זהות, כמו בזז וגלל וחמם וכולי. אז גם להם קורה משהו לאחת מאותיות, זה נראה לפעמים שאחת מאותיות נעלמת, אבל הטיפול בהם קצת שונה, ולכן הוא הפריד את שני החיבורים. אז אלה שני החיבורים הגדולים של חיוג' כשמדברים על החיבורים הגדולים של חיוג'. אז אבן ג'נח כותב למחותב, לחבר שלו, שעוד מאז אנחנו ישבנו, אתה הפצרת בי להשלים את מה שנעלם מן המורה המעולל. כלומר, הם ישבו, חבורה של אנשים שהתעניינו בתגלית החדשה של המדקדק הצעיר הזה שהגיע מהדור האחרון חיוג', הם לא הכירו אותו, כן? אבל הוא כבר נפטר כנראה, אבל הוא גילה משהו חדש, הם למדו את זה, והם שמו לב שהרבה דברים חסרים שם, צריך להשלים אותם. כלומר, חיוג' לא עשה עבודה מושלמת. ועכשיו הוא מתאר את זה, שכן, הוא קיבל על עצמו, חיוג', בהקדמות שני חיבוריו, ספר האותיות הרפיון וספר בעלי הכפל, להביא את כלל הפעלים האלה ולצרף כל הוראה מהן אל שורשה וכל צורת נטייה אל הוראתה. עכשיו, זה קצת עלום, אבל בסך הכל מה שהוא מתאר במשפט הזה זה את הסדר של איך חיוג' סידר את המילון שלו. זה נורא פשוט, כל ערך פשוט יש לו היררכיה. כל ערך הוא שורש. עכשיו, בכל שורש הוא מחולק, קודם כל החלוקה שלו לפי משמעויות, כי לשורש מסוים יכולות להיות יותר ממשמעות אחת. למשל, אם אני לוקח את השורש ג' למד ה' גלה, משמעות אחת זה לשון של גלות, לצאת לגלות. משמעות אחת, למשל, כתוב גלה את אוזני, לגלות את האוזן. כלומר, לגלות משהו, זה משמעות אחרת, אז בשורש אחד יכול להיות לו כמה משמעויות. אז מבחינת ההיררכיה שבספר, יש לי את השורש, ובתוכו יש לי מחולק למשמעות א', משמעות ב', משמעות ג' וכולי. ובתוך כל משמעות יש לי צורות נטייה, מכיוון ש... כלומר, מה זה צורות נטייה? זה למשל הבניינים השונים, אם הפועל הוא בבניין קל, או בבניין פיעל, או בפעיל, או בנפעל וכולי. אנחנו עוד נדבר על זה ונראה את זה, זה מה שהוא אומר פה. אז חיוג' הוא קיבל על עצמו לצרף כל הוראה מהן אל שורשה, זה החלוקה הראשונה. כלומר, השורש מכיל הוראות, אז לצרף כל הוראה אל השורש המתאים, ועכשיו מתחת לזה כל צורת נטייה אל הוראתה, זה החלוקה הפנימית של ההוראות, של צורות נטייה שונות. אם זה בניין לפעיל או פיעל וכו' וכו'. אז זה מה שהוא קיבל על עצמו. אך הוא השמיט הרבה מאוד מן השורשים שהיה עליו להבחינם, ולעמוד על עמקותם ועל דקות משמעם, והחסיר כמה הוראות, ופסח על הרבה מנטיות הפועל. כלומר, בשלוש הקטגוריות האלה חיוג' פספס. שורשים שלמים הוא פשוט החסיר, הוא שכח. אותו דבר הוראות, הוא לא צרף אותם כמו שצריך, וגם נטיות פועל הוא לא הביא את כולם. ואינני תופל לו על כך אשמה, ולא מטיל בו על זאת גנאי, מפני שכוח האדם חלש, ומפני שהשלמות והתמימות אינה אלא לאלוהים לבדו, ואין זולתו. ועוד, אז זה הדברים שחיוג' השמיט, ופשוט שכח או פספס. ועוד, כבר השגתי עליו בזמן ההוא קושיות רבות בשני ספריו, וביקשתי להזכירן ולבארן. כלומר, לא רק דברים שהוא פספס, אלא גם דברים שהוא כן כתב, אבל יש לי עליו קושיות, שכן יש בכך תועלת רבה ורווח גדול. ומפני ששתי קבוצות אלה, אותיות הרפיון ובעלי הכפל, הן מן העניינים העמוקים והקשים בלשון העברית. אז אלה הדברים שאיבן ג'נח רוצה לעשות בספר הזה, להשלים את מה שחיוג' החסיר, ולהקשות קושיות שהוא אסף במשך השנים. ומנעו אותי מכך עד עתה, כלומר, למה עד עכשיו לא עשיתי את זה? ראוי להגיד שבזמן שהוא כותב את הספר הזה, וזה דבר שלא ידעו אותו עד הזמן האחרון, איבן ג'נח כבר קרוב ל-40 בגיל שלו. ובמשך הרבה שנים הם למדו והתעמקו בתורה הזאת, ועד עכשיו זה מה שהוא כותב. מנעו אותי מכך עד עתה, עליונותו של האיש הזה בחוכמה הזאת, ועוצמת יכולתו וכישרונו בה. שכן לא קדם לו אדם שידבר על אודותה, ולא השיג אותו אדם בה, כלומר בחוכמה הזאת. ואנו בעלי חובו בשל מה שהורנו במקצוע זה, ומה שבער לנו מסתומותיו, וקרב לנו מן הדברים הרחוקים שלו.
אז מתוך כבוד, מתוך כבוד, לא העזתי להשלים את מה שהוא עשה, ועוד התעצלתי מכך בשל הגלות שנגזרה עלינו, והתלאות והנדודים שאנו שורים בהם. אז הוא אומר פה דבר, כלומר, עולה מפה דבר מדהים. אנחנו רואים את הכבוד הגדול שהוא רוכש לחיוץ', והכבוד הזה, אנחנו נראה אותו, רואים אותו לאורך כל הספר הזה, של אבן, לא רק בכל הספרים שלו. הכבוד וההערצה לחיוץ' הם בלתי מסויגים, ומצד שני, יש לו מעט בעיות בספר הזה, כמו שהוא אומר, ועוד מעט אנחנו נראה את הנאמנות שלו לאמת. אך כאשר הפצרת בי על כך, ירוממך השם, והפצירו בי על כך גם חבורה מידידיי, אשר החקירה והדרישה הסכם, לא ראיתי מנוס מלהיענות לבקשתכם ולמלא את רצונכם. בספר זה אפוא, השלמתי את שורשי הפעלים והוראותיהם וצורות הנטייה שלהם, שפסח עליהן חיוץ' כמיטב יכולתי וכוחי, וקראתי לו ספר ההשגה. עכשיו, מילה אחת שצריך להגיד על השם של הספר, ספר ההשגה, אולי קצת נוריד את זה. ספר ההשגה, השם שלו, כמו שהראיתי לכם פה, זה השם של הספר כמו שתורגם בימי הביניים. על ידי עובדיה ספרדי פה, ועל ידי אבן תיבון שתרגם את שאר החיבורים של אבן ג'נאח, ועל ידי מי שהיה יותר מאוחר, כלומר זה תרגום מימי ביניים. אבל זה תרגום שבלשון המודרנית שלנו הוא לא תרגום מוצלח כל כך. המשמעות המקורית של המילה בערבית זה נקרא כיתב אל מוסטלחק, והמשמעות המדויקת יותר, כמו שהיא נכונה לאיך שאיבן ג'נאח משתמש בחיבור הזה, זה בעצם, הייתי קורא לספר הזה ספר ההשלמה. כמו שאתם רואים, ראינו בכל ההקדמה מה הוא מתכוון לעשות בספר, להשלים את כל מה שחיוץ' החסיר, וזה השם שהוא קורא לזה, ספר ההשלמה. אני אומר, מכיוון שההשגה נשמע באוזן שלנו כמו ביקורת בעיקר. השגה היום זה בעיקר ביקורת, זה לא שאין ביקורת בספר הזה, אבל עיקר המטרה של ספר זה להשלים את מה שהוא החסיר, וגם אם יש ביקורת, כמו שאנחנו ראינו, זה ביקורת עם כבוד והערכה רבים. אז השם הנכון והמדויק יותר היום לקרוא לספר ספר ההשלמה, אבל כיוון שכבר שם הספר נשתגר, ספר ההשגה, אז ככה אנחנו נמשיך לקרוא לו. והקראתי לו ספר ההשגה, וכן כתבתי בו כל מה שהשגתי עליו, פה זה באמת השגה, כלומר ביקורת, בשני הספרים הנזכרים. עוד פסקה אחת נקרא, ובזה כנראה נסיים. והשם יודע שאין כוונתי בדבר מכל זה לגנות את האיש ולבקר אותו. הוא ממשיך ומתנצל, וכיצד אוכל לעשות כן? והרי מממיו אנו שותים, ובאישו אנו מתחממים, והוא אשר לא תושג מעלתו ולא יגיע עדיו אדם. אז עם כל ההתנצלות, ובכל זאת, למה כן אנחנו משיגים עליו ומבקרים אותו איפה שצריך ומשלימים את העבודה שהוא החסיר? אך הלכנו בזאת, והמשפט הזה עכשיו הוא מאוד אופייני לאבן ג'נאח. הלכנו בזאת בדרכו של הפילוסוף, במה שאמר בהשיבו על אפלטון. האמת ואפלטון התווכחו, ושניהם אהובנו, אלא שהאמת אהובה יותר. אז עכשיו זה משפט שכתבו עליו כמה מאמרים שלמים על המשפט הזה ועל הגלגולים שלו. בכל אופן, אחד מהייחוסים למשפט הזה, כמו שאפשר לצפות, זה משפט שבין השאר הוא מיוחס לאריסטו, תלמיד של אפלטון, שהוא מתאר לנו דבר מאוד יפה, האמת ואפלטון התווכחו. כבר בביטוי הזה, האמת ואפלטון התווכחו, אנחנו מבינים עם מי הצדק או עם מי לא הצדק. ואני אוהב את שניהם, אני אוהב גם את אפלטון בתור המורה שלי וגם את האמת, ובכל זאת האמת יותר חשובה לי, וכך אבן ג'נאח מתייחס ממש לחיוץ', הוא מעריך אותו ומעריץ אותו, והוא לא נושא פנים לאף אחד. בהמשך אנחנו נראה שאחרי כל ההתנצלויות האלה, כלומר, אבן ג'נאח לא סתם התנצל, כלומר, גם הוא באמת הרגיש ככה, וראה צורך להתנצל מכיוון שהוא באמת העריץ את חיוץ', וגם, אני מתאר לעצמי, שהוא ידע, אולי, במה זה יכול לסבך אותו, מכיוון שעל חיוץ' היה קונסנזוס, שזה דבר מדהים, כי חיוץ', כמו שאמרתי, הוא באבחה אחת
סתר את כל הבניין שבנה מנחם בן סרוק שהיה המורה שלו, והמציא או גילה שיטה חדשה לחלוטין ששינתה את הדקדוק, ונראה לי שבתור, כלומר, כשיש תהליכים כאלה, אתה לא יכול שלא להקים עליך מתנגדים, שיגיד מי אתה בכלל, שאתה סותר את רבך וממציא המצאות חדשות שלא היו. ובכל זאת, על חיות באופן די מפתיע היה קונצנזוס שלם, כל מי שבא אחריו הכיר בגדולה שלו, אבן עזרא, אבן עזרא דרך אגב תרגם את החיבורים של חיוג', הוא היה מתרגם, אחד המתרגמים של חיבורי חיוג', והוא כותב עליו, אני לא זוכר את הציטוט המדויק, אבל הוא יש לו רשימה של כל המדקדקים של עד זמנו הגדולים, מרב סעדיה גאון ועד התקופה שלו, רשימה לא קצרה, והוא כותב, וכל מי שקדם לחיוג', הוא מדבר על רב סעדיה גאון ועל דונש ומנחם ואיבן קורייש ועוד כמה, הוא כותב, תרדמת השם נפלה עליהם, והוא אומר, מי שהקיץ, ככה אבן עזרא כותב, מי שהקיץ משנת האיוולת היה רבי יהודה חיוג'. עד כדי כך, הוא אומר, שנת האיוולת, הקדוש ברוך הוא הפיל על כל מי שקדם על חיוג', אז בעיניי זה מדהים שכזה חדשנות והיה עליו קונצנזוס שלם. אז אני אומר שאבן ג'נח, אני חושב שאולי הוא יכול היה לחשוש שכשהוא מעז לתת איזושהי ביקורת, על חיוג' הוא עלול להסתבך, ובגלל זה הוא הקדים 1,000 התנצלויות, ולאורך כל הספר אנחנו רואים את הכבוד הרב שהוא רוחש לו, לצד הכבוד לאמת. בהמשך, במפגש השלישי אני חושב, אנחנו נראה שכל זה לא עזר לו, והוא אפילו לא ידע במה הספר, החיבור הזה שעכשיו אנחנו קוראים ממנו, הוא לא ידע במה זה סיבך אותו. אז אני ממשיך ומסיים פה, ולאיש הנכבד הזה, הצדקה גדולה. הוא ממשיך ואומר, שכן הוא קיבל על עצמו דבר עצום וחידש עניין נכבד, ואין לי ספק שאילולי קוצר ימיו היה משלים פעלים אלה כולם ומיישב את כל הקושיות שבחיבוריו. אז יש פה כמה דברים מעניינים במשפט הזה. דבר אחד, זאת הערה ביוגרפית, כלומר אם על אבן ג'נח אנחנו לא יודעים הרבה על חיות, שאנחנו לא יודעים כמעט כלום, שום דבר אנחנו לא יודעים עליו, לא על השנים ולא על המשפחה ולא שום דבר עליו, ואולי מפה זה רמז מסוים שהוא כותב אילולי קוצר ימיו, מפה אנחנו לומדים קרוב לוודאי שחיוג' לא יאריך ימים. הוא כנראה נפטר צעיר מהערה הקצרה הזאת של אבן ג'נח, והוא אומר שאבן ג'נח עשה דבר כל כך עמוק, הרי הוא פרץ דרך, ובטבע שמי שפורץ דרך הוא עסוק בתמונה הגדולה, ולפעמים הוא לא מספיק להשלים את כל הפרטים הקטנים, אין לו עדיין מספיק פרספקטיבה. אחרי שהאבק שוקע ומתחיל ללמוד ולהבחין בדברים, אז למשל אבן ג'נח כבר הייתה לו הרבה יותר פרספקטיבה, יכול היה להשלים את מה שחיוג' לא הספיק, וזה מה שהוא כותב פה, הוא קיבל עצמו דבר גדול, והוא לא הספיק להשלים, אבל בוודאי אם הוא היה מאריך ימים, היה משלים את הכל ומיישב את הקושיות. ואנחנו, אף שהקשינו עליו, לא עשינו זאת אלא ממה שלמדנו ממנו, ושאבנו משני חיבוריו. עכשיו, זה לא רק התנצלות גרדה, זה באמת נכון, כלומר, אבן ג'נח באופן עקרוני, מבחינת השיטה הדקדוקית שלו, יושב ממש על חיוג', והמון מהחידושים שלו, או מהסתירות שלו לחיוג', באמת זה על פי שיטת חיוג' בעצמו. ואין אני מנקה עצמי אצליחך אלוהים מן הטעות, ולא מייחס לעצמי חסינות מן השגגה, שהרי מי שטבעו אנושי אינו חסין מכך. מכל שכן שנפשי תרודה בנסיבות הנזכרות שאנו שרויים בהן, הפך הנסיבות של מי שנאמר עליו, שענן מואב מנעוריו ושוקט הוא אל שמריו. הוא כמובן רומז פה למה שאמרתי בהתחלה, על הגלות, כלומר כמה שנים מוקדם יותר מהכתיבה של החיבור הזה, נגזר עליו גלות כמו להרבה מהקהילות בקורדובה, אז הוא אומר, גם אני לא חסין מטעויות, ובוודאי, ובמיוחד על כשבן אדם נע ונד, אין לו את יישוב הנפש. ההקדמה ממשיכה, ואנחנו, זה הספיק לי, רק רגע, אז זאת ההקדמה, זה תחילת ההקדמה, הספיק לי רק בשביל להבין מה קורה בספר של אבן ג'נח, על מה הוא מבוסס, ואיך הוא מתייחס לחיוג'. עכשיו, האמת ש אני רוצה לקחת עוד 2-3 דקות, רק להציץ בדוגמה או 2 ממש קצרות שהכנתי, בשביל לראות איך הספר בנוי, ולהיכנס לעובי הקורה בשבוע הבא. בעוד שבועיים, סליחה.
אז ממש כמה דוגמאות שאני הבאתי. אנחנו נראה שזה מתחיל עם עניינים קצת טכניים, אבל זה ממש לא הסיפור. אז קודם כל הבאתי פה, עכשיו, כמו שהבנו, הספר הזה הוא למעשה השלמה של חיבורי חיוג', ולכן באופן פורמלי בכל אופן, הוא מעין נספח לחיבורים של חיוג'. ככה אבן ג'נאח התכוון שיעשה, הוא התכוון והוא הצהיר על זה, הוא אמר, אתה צריך שיהיה לך ביד שני ספרים, את הספר של חיוג', ובמקביל את ספר ההשגה, ואתה תשלים כל מקום את מה שהוא יחסיר, וזה ממש כמו שהיום עושים, בדור הקודם היו בסוף ספר מדפיסים, או בקרח אחר מדפיסים תיקונים והשלמות. זה מה שהוא התכוון שהספר הזה שלו יהיה. אנחנו נראה עכשיו דוגמה אחת או שתיים קצרצרות, להראות את האופי הטכני הפורמלי הזה של השלמה, אבל האמת היא שהספר הזה הוא הרבה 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 מעבר להשלמה, כלומר הספר הזה הוא אחד החשובים בעיניי בכלל בחוכמת הדקדוק והמרתקים ביותר, הרבה מעבר להשלמה טכנית של מה שהוא יחסיר, וזה מה שאנחנו נראה במפגש הבא, שהוא נכנס פה לעומקים שהקנו לו את השם העולמי שהוא קנה כבר בחיבור הראשון. אז פה יש לנו את דברי חיוג' בחיבור שלו, בשורש א' צדי למד. אז אצל חיוג' זה הרבה מאוד טכני, הוא פשוט מביא את הנטייה בשביל להראות לכם, להראות לנו את הנטייה, איזה בניינים יש בעיקר. אז הוא מביא ציטוטים, הלא עצלת לי ברכה, ועצלתי, או ועצלתי מן הרוח. אז זה בניין קל, בניין פעל, והוא ממשיך, ושורש זה לא ניצל מן הרפיון. לא ניצל מן הרפיון, הכוונה שיש, אנחנו מוצאים במקרא הצורות של הפועל, ש... האות החלשה היא באמת חלשה, כי הרי אמרנו שהוא הביא רק פעלים עם אות חלשה, והאות פה היא א', א' קורא לו לפעמים כל מיני דברים, והמקום שבו, כלומר, כשאני אומר עצלת, פה אין לי בעיות, האות לא נחלשת, עצלת זה בדיוק כמו כתבת, הכל בסדר, איפה כן אני רואה רפיון, משהו כל זה רפיון, כלומר שהאות נעלמת או נעלמת עם א', ויצל מן הרוח. עכשיו אמנם, הא' נכתבת פה, אבל היא כבר לא נשמעת, אין עליה שום ניקוד, ולכן מבחינת ההגייה, שזה העיקר לדידו של חיוג', אפשר בעצם למחוק את האלף ולא יקרה שום דבר, ויצל. אז האלף כבר נעלמת כאן, וזה הצדקה לכלול את השורש הזה כאן. הוא אומר, צורת היסוד שלו ויעצל, והוא פועל כבד. פועל כבד, במקרה הזה הכוונה בניין הפעיל. אני לא נכנס לכל הפרטים, אבל ויעצל זה המשקל ויאמן. ויאמן זה האמין, הוא יאמין, או ויאמן זה הפעיל. וקרה מה שקרה, והאלף רפתה ונעלמה מההגיעה. אז זה מה שחיוג' הביא. כלומר, בערך של חיוג' יש לי בעצם בניין קל, עצלת לברכה, ובניין הפעיל, ויצל. ושניהם באותה משמעות. כמו שראינו, יש לכל זה השורש, מתחת לזה יש לי משמעות אחת במקרה הזה, ובניין קל ובניין הפעיל. עכשיו, ההשלמה שלי בן ג'נח. בשורש עצל הוא כותב ככה, נעלמה ממנו בשורש זה צורת נטייה אחת והיא נפעל. הוא מביא את הפסוק על כן נאצל. זה כל מה שהוא עושה פה. הוא אומר, חיוג' הביא את השורש הזה, יפה מאוד, הביא את המשמעות שיש לשורש הזה, אבל הוא הביא רק את בניין קל ובניין נפעיל, ויש במקרה גם בניין נפעל, ואני משלים את הבניין הזה. זה מה שהוא עשה כאן, ואם ניקח עוד דוגמה אחת, בשורש א' סמך רש, עשר, פה כבר לא הבאתי את חיוג' כי זה ערך קצת יותר ארוך, אבל הוא כותב כך, נעלמו ממנו בשורש זה שתי צורות נטייה. האחת נפעל, נאסר, כן? חיוג' לא הביא את בניין נפעל, הוא הביא בניינים אחרים, ומביא את הדוגמאות, אחיכם אחד יאסר, שזה בניין נפעל, ואתם האסרו מבניין נפעל, והשנייה פועל סביל, אוסרו יחדיו בהקשר, מקשת אוסרו בהפסק. עכשיו זה... האמת שזה פסוק אחד, אפשר לראות את זה, אחד, וזה, כל קצינייך נדדו יחד מקשת אוסרו, כל נמצאייך אוסרו יחדיו, אז הוא הציג את זה הפוך, קודם כל זאת צורת הקשר, כלומר באמצע הפסוק, אוסרו, כאשר היא בסוף משפט, כלומר במקרה הזה זה באתנחתא, אוסרו, אוסרו ואוסרו למעשה זו אותה צורה, אחת בהקשר ואחת בהפסק. אז, נק אחזור לכאן, אז זה שורש, אז אלה שני שורשים שכמו שאנחנו רואים, בפשטות הוא עושה בדיוק את מה שהוא הצהיר עליו,
הוא משלים את מה שחיוג'י שמיט, ובעזרת השם, במפגש הבא אנחנו ניכנס לעומק של הספר ונראה שזה הרבה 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 מעבר להשלמה טכנית ופורמלית של כל הדברים שהוא השמיט, הוא נכנס לעומק גם של קושיות וגם של עניינים מאוד מאוד עשירים. כמו שאמרתי, הספר הזה באמת בעיניי הוא אחד הספרים היסודיים להיכנס לחוכמת הלשון, איך שלמדו אותה בימי הביניים, בגלל העושר הגדול שיש בחיבור הזה. אז פה אני עוצר את ההרצאה של היום. עכשיו יהיה זמן לשאלות, נכון? שי? שי פה עדיין? כן. אתה על מיוט, אבל בכל אופן, אז ניקח כמה שאלות. אני אתחיל מהצ'אט, ואחרי זה אם ירצו לשאול בעל פה, בשמחה. על מה שאמרתי כנראה בהתחלה. זה בהנחה שאכן מתבססים על שורשים ועל מה המטרה של המילון. אהרון נותן בספרו מראה שהם מילונאים בתחילת הדרך, דווקא לפי סופי המילים עבור בטנים וחרזינים. בוודאי, נכון. כלומר, אייל לאיר על המטרה של המילון ועל איך מסדרים מילון, בוודאי שהמטרה של המילון מכתיבה את האופן של הסידור, וכמו שהוא יראה פה, היו מילונים לפייטנים, כבר רב סעדיה גאון כתב מילון לפייטנים, שזה מילון לא על פי האות הראשונה, אלא על פי האות האחרונה. נכון, בוודאי. שאלה, האם ניתן להתייחס לשיטת שורש שתי אותיות או שלוש, מה שנקרא יסוד נופל? לא ברורה לי השאלה, מה הכוונה אם ניתן להתייחס לשיטה הזאת? אם אשר חדד פה, טוב, אשמח אם תשאל. יש אפשרות, יש לכל אחד אפשרות. הכוונה שלי לשתי שאלות בעצם, לא לשאלה אחת. לפעמים מופיע העניין הזה שיש נקטו בשיטה של שורש ששתי אותיות, ויש כאלה שנקטו בשיטה של שלוש אותיות. אז זה להתייחס לעניין הזה, ואני הערתי את זה בגלל שהזכרת את העניין של שהיוד נופלת, אז זה נקרא בלשון של המדקדקים, אני חושב, יסוד נופל. זה הכוונה? כן, כן, בלשון של מנחם. אני לא בטוח שהבנתי את השאלה להתייחס, כלומר, באופן עקרוני המדקדקים שדיברו על שתי אותיות שורש, זה מי שהלך באסכולה של מנחם, שזה מנחם ורשי, פחות או יותר זהו, אולי אבן קורייש, אבל זה מכלל אנחנו למדים את זה. ומי שמתייחס לשיטה בתור שיטה שיש לנו שלוש אותיות שורש ולא פחות, מדבר על הפועל, אז זה כל מי שאחרי חיוג' כי כולם קיבלו את השיטה שלו. אוקיי, לגבי הקלטה, אז אני מאמין שהשיעור יעלה ליוטיוב אחר כך, אני צודק? כן, השיעור יעלה ליוטיוב. יופי. כן, זה כתוב, מומלט לצרף. הוא גם פותח בשם הוויה. האם הכוונה לאיבן ג'נח? בשמך, לא הבנתי את ההערה הזאת. מישהו העיר, והוא גם, הוא גם פותח בשם הוויה. לדעתי הוא מתכוון אולי אם במקור הערבי נמצא בפתיחה לספר ההשגה שם, כאילו במקום השם, אז שם הוויה, אולי זה מה שהוא מתכוון. מדובר על הפסוק, הוא פותח בפסוק בשמך רחמן. גם הרמב״ם אחריו פתח חלק מהחיבורים שלו ב... אוקיי. גילוי השורש, סליחה? הוא מתכוון שארבע אותיות הראשונות של ההקדמה יוצא י' כ' ו' כ'. א', אני לא בטוח, ואם כן, אז זה ממש השגחה, כי אני תרגמתי את זה. ואתה ידידי היקר וחברי הקרוב זה? אז אם ככה זה השגחה שאין כמוה. השגחה ממש, כי לא התכוונתי לכך. זה מה שהוא התכוון. נפלא ביותר. ובאמת, ואתה זה תרגום של מי שיודע של אמא בעד. אמא בעדו, שזה באמת, לא תמיד אפשר לתרגם את המילה הזו. זה כאילו, ועכשיו, כן, ואתה. אוקיי, אז ידידי היקר וחברי קרוב, יפה מאוד, תודה רבה. ככה, כתבו, גילוי השורש התלת יצורי הוא של חיוג' לא של המדקדקים המוסלמים. אז תודה על השאלה הזאת, זה נוגע כמובן בתחום הרבה יותר רחב על ההשפעה של הדקדוק המוסלמי
על על הדקדוק העברי. אז קודם כל, כשאני מדבר על גילוי של שורש התלת יצורי של חיוץ', אני כמובן מדבר על העברית, על הגילוי של זה בעברית, וזה בהחלט של חיוץ'. בוודאי שהוא הלך בעקבות הדקדוק הערבי, והושפע הרבה מהדקדוק הערבי, אפילו שהוא לא מצהיר על זה בכלל. סליחה? אפילו שהוא לא מצהיר על זה, אבל הוא בוודאי ידע דקדוק ערבי, ויש לו כמה משפטים שהוא מזכיר את הדבר הזה. בכל אופן, הגדולה שלו, כלומר, האדפטציה מהשיטה המאוד מיוסדת שכבר הייתה בזמנו, של הדקדוק הערבי, לעשות לזה אדפטציה, התאמה לדקדוק העברי, זה לא דבר של מה בכך בכלל, היה צריך הרבה מעוף ויכולת ובקיאות, ובעיקר ההשתחררות מהכבלים שהיו לפני כן, בשביל להראות ולהוכיח את הדבר הזה. אז בכלל לא דבר של מה בכך, אבל בוודאי שלפחות ההשראה שלו הייתה מהדקדוק הערבי. מנחם, חיוץ', אבן ג'נאח, רק מיינו לשורשים מה שאנו נכנה קונקודנציה, או גם כתבו הגדרות מה שאנו נכנה מילון. אז מנחם גם כתב הגדרות, אבל הוא לא היה עקבי בזה. הרבה פעמים הוא לא כתב, מכיוון שזה ברור מאליו, מכיוון שאין צורך. הרבה פעמים הוא כן כתב, אבל שוב, זה לא הייתה עקיבות. חיוץ' כמעט ולא כתב בכלל משמעויות, אבל שוב, כלומר, את ההגדרות של המשמעויות. אבל, כאמור, המטרה של חיוץ' הייתה אחרת בכלל. חיוץ' לא כתב מילון בשביל מילון, בשביל להבין את המילים, אלא הוא כתב את המילון שלו בשביל לבסס את השיטה התלת-יצורית. ולכן, בגדול, הוא כן התבסס על המילון של מנחם, ואם רוצים לראות את ההגדרות, אפשר פשוט לחזור לשורש הדו-יצורי או החד-יצורי המקביל אצל מנחם, ושם לראות את ההגדרות, הוא לא טרח אפילו. עכשיו, אבן ג'נאח, בספר ההשגה, גם כן, כמעט שלא כתב הגדרות, כי שוב, לא היה לו צורך, זה השלמה של חיוץ'. בסוף ימיו, בספר השורשים, שזה מילון שלם ומקיף לחלוטין, שם הוא כבר נכנס יותר להגדרות. יישר כוח, תודה. בניין כבד זה בניין יפעיל, לא פיעל. אוקיי, אז משפט אחד על זה. באופן כללי, מה שאנחנו חלוקה לבניינים, כמו שאנחנו מכירים אותה, ואפילו כנראה המונח בניין, זה הכל חידוש של חיוץ'. הוא הראשון שהתחיל עם זה. הוא הגדיר ככה, הוא הגדיר בניין קל, שזה פעל, ובניין כבד, שזה כל השאר. חוץ מנפעל, אבל אני לא נכנס כרגע להגדרות הפרטניות, מה כבד? עכשיו, אני לא אכנס להגדרות, אבל באופן עקרוני, הבניין הקל הוא קל מכיוון שאין לו דבר נוסף כמעט חוץ משלוש אותיות שורש. כל השאר יש דברים שכביכול מכבידים עליו. בבניין פיעל, מה שמכביד, מה שכבד יותר, זה הדגש בעין הפועל. בהפעיל יש לי ה', בהתפעל יש לי ת', וכן הלאה. אז בגדול, קל זה קל, וכבד זה כל השאר. ונפעל יש לו איזשהו מעמד עצמאי. אוקיי, אם מישהו מעוניין לשאול בעל פה, אז בשמחה רבה. כן. ערב טוב. ערב טוב. אם אפשר, שם, אני אשמח. כן, כן. שמי יואב. הזכרת את זה שרשי מצטט המון את מנחם, את מחברת מנחם, ואמרת גם שמעניין איך היה נראה פירוש רשי, אילו הוא היה חשוף לעבודה של חיוץ. Mm-hmm. והשאלה שלי, האם יש חוקרים או מחקרים מאוחרים יותר, כמובן אחרי דורו של רשי בוודאי, שעשו את אולי את הניתוח הזה, אם אתה מכיר, כלומר, במקומות שרשי מזכיר את מנחם, וחיוץ' העיר על, על, על הפועל הזה, האם נעשה עבודה כזו אם אתה מכיר? כלומר, אתה שואל על עבודה של ברור? ברור של חוקרים מאוחרים יותר, של חוקרים בני דורנו אולי, דור אחד או שניים. אני אענה, אתה תגיד לי אם עניתי בדיוק לשאלה. אתה מדבר בזיקה לרשי דווקא, או כן, לא? כן. לנסות ולעקוב אחר הרציו של, של למה דווקא רשי הסתמך על, בין, על מחברת מנחם באותו מקום, מה אמר מנחם על אותו שורש, מה אמר חיוץ' על אותו שורש, ואיך אולי, אולי לשחזר את לפי עקרונות הפירוש של רשי, איך הפירוש היה משתנה אילו
היה חשוף לעניין של חיות. זה מעניין. כן, תראה, אני מבין אותך, מה שאתה שואל, איך שזה נשמע לי, זה, כלומר, זה גולש הרבה מעבר להשערות הסבירות, מכיוון שאיך נראה היה הפירוש, זה לא רק נקודתי, איך הוא היה מפרש את המילה הזאת ואת הנטייה הזאת, זה כלומר, חיוג' לא, היה לו בעצם הרבה, העיקר שזה היה גילוי של התלת יצוריות, אבל הדרך שלו להשיג את זה הייתה רחבה ורצופה בעוד הרבה גילויים, ככה שהשפעה או חשיפה של רש"י לספרות של חיוג' היא לא הייתה מתבטאת בשאלה נקודתית איך הוא היה מפרש בו אחרת, אלא אם, אז היה צריך לשנות משהו הרבה יותר רחב. אני אענה על שאלה אולי קצת אחרת, קודם כל לגבי הדקדוק של רש"י בעצמו, מי שעסק בדקדוק של רש"י זה חנוך גמליאל, פרופסור חנוך גמליאל, הוא הוציא ספר על התפיסה התחבירית של רש"י, ושם הוא מפרט על מה הוא התבסס ואת קווי המחשבה שלו, שלא בזיקה לרש"י, שזה קצת סוטה מהשאלה שלך, הדיונים או ההכרעות אחרי העידן של מנחם וחיוג' עוד המשיכו. כלומר, יש, עכשיו, היה ויכוחים, כבר מנחם, אז דונש חלק עליו והם התווכחו ביניהם, ואחרי זה הגיע חיוג'. אחריהם, רבנו תם כתב חיבור של מעין הכרעות כאלה, בין מנחם ודונש, הוא הכריע בין מנחם ודונש, רבנו תם. אחרי רבנו תם, היה את רבי יוסף קמחי, שהוא אביו של הרד"ק, הוא פחות מוכר, אבל הוא היה מדקדק חשוב וגדול מאוד, רבי יוסף קמחי, שהוא גם כן כתב מעין הכרעות בין מנחם ודונש, רק שהוא גם התייחס למה שרבנו תם כתב, והוא החשוב ביותר שהוא כבר התבסס על מה שחיוג' כתב. ואז זה לא בדיוק השאלה שלך הרש"י, אבל זה קצת ההמשך של המחקר על הדברים האלה. אני יכול להעיר? מעניין על השאלה של יואב. אני חושב שרש"י לא היה חשוף ללשון הערבית, אם אלה השאלה אינה מקומה. לעומת זאת, הוא היה חשוף ללשון העברית, ולכן הוא נזקק למנחם ולחיוג. ולא לאבן זנח, ששם הכל היה כתוב בערבית. ומי שקדם לו, מי שבא אחריו. יכול להיות, משה, אבל אני שאלתי, זה בוודאי שרש"י כנראה לא היה חשוף ערב, אבל אני שאלתי איך הפירוש של רש"י היה אולי משתנה אילו הוא היה חשוף להשגות של החיות. כן, נכון, ההערות פה נכונות. שוב, לגבי השאלה המקורית, אני חושב שהשינוי היה מערכתי ולא נקודתי, ולכן אני לא הייתי רואה טעם לנסות לחקור את זה. אבל בוודאי שהוא לא היה חשוף לערבית, נכון, כמו שהוא ער פה עכשיו. לי יש שאלה אם אפשר. בבקשה, שנייה. האמת שזה אפילו שתיים, בסדר? שאלה אחת הייתי שואל לגבי, בשונה נגיד מהי בן עזרא או מהרמב״ם או מכל מיני חכמים, קצת אחרי תקופתם, אם אנחנו, הרב טוען שאנחנו לא יודעים הרבה על רבי יהודה חיוג' או רבי יונאי בן ג'נח וכל בני תקופתו, מאיפה אנחנו כן יודעים, מאיפה הרב מציג את כן מה שהוא מציג, מאיפה כן המקורות ההיסטוריים שכן יש בידינו, ואם נתנו גם תשובה למה אנחנו לא יודעים עליהם לעומת שאר המדקדקים, או תחמי ספרד באותה תקופה, והשאלה השנייה, אם אני רוצה לשאול, זה האם בפירוש של גם אבן חיוג' וגם של אבן ג'נח, האם יש איזשהו הקשר בין הטעמים לבין הבנת המשמעות של המילים, או כל מה שהם כתבו בספרים שלהם להבנת הדקדוק העברי? אוקיי. אז השאלה הראשונה שאתה שואל, אני הזכרתי, אני אסכם את השאלה, תגיד לי אם אני צודק, אני הזכרתי שאנחנו לא יודעים עליהם הרבה, ומצד שני אמרתי כמה דברים, מאיפה יודעים את מה שאמרתי? נכון, וגם האם, כאילו, איך נמצא מצב שדווקא עליהם אנחנו יודעים פחות, לעומת חכמים ספרדים אחרים, בבני תקופתם, או קצת אחת תקופה, אנחנו יודעים עליהם המון, או הרבה. הבנתי. אז על החלק האחרון של השאלה, זה כמובן, לאלוהים פתרונים, למה על
פלוני אנחנו יודעים מעט ועל פלוני הרבה, למה חיבור מסוים מגיע אלינו וחיבור אחר לא הגיע, זה אפשר כמובן רק לשאר השערות. אני כן יכול לשאר השערה, אם אתה שוב, האמת שממש כמו שפתחתי את ההרצאה, ההשפעה הישירה של דמויות כמו רמב״ם או רשי הייתה הרבה יותר גדולה מאשר של חיוג'ו אבן ג'נח. כלומר, התחום של חיוג'ו אבן ג'נח עסקו, אמנם היה נפוץ בזמנם, אבל כמו שאמרתי, כנראה לא מספיק בשביל, אני לא יודע, אולי לצאת מגבולות הגזרה שלהם. אז רמב״ם היה רב של קהילה, וענה על תשובות לכל, כלומר, ידוע עליו הרבה מכיוון שהוא שיחק תפקיד מאוד מרכזי כבר בזמנו. אבן ג'נח לא היה רב של קהילה, גם לא חיוג'. אז ההשפעה הישירה, אני חושב, הייתה פחותה, ולכן גם כנראה שפחות עסקו בו, פחות הכירו אותו, אולי אפילו פחות שמו לב אליו בזמנו. עכשיו, לגבי מה ששאלת, מאיפה כן יודעים, אז קודם כל על חיוג' לא אמרתי כלום. אמרתי, והדבר היחיד שכן אמרתי, ראית את זה בעיניך, שזאת הייתה הערה של אבן ג'נח, שהוא כותב אילולי קוצר ימיו. אז זה באמת פחות או יותר מה שאנחנו יודעים. לגבי מיקום של שנים, אז כל הזמן מקפידים להגיד בערך, אבל למקם פחות או יותר טווח או תחום, אז זה מעדות פה ועדות שם. אנחנו יודעים כמעט בוודאות, למשל, שאבן ג'נח לא הכיר את חיוג', אפילו שהם שניהם מקורדובה. אז צריך להסיק שחיוג' פחות או יותר נפטר בסוף האלף הראשון, שזה הזמן שאבן ג'נח התחיל. אז מין קירובים כאלה ואחרים. פרטים מעטים שיודעים על אבן ג'נח, שוב, אם זה מהר, עכשיו אבן ג'נח כתב הרבה, והוא גם כתב ברוחב. עכשיו חיוג', אני כן אגיד משהו על החיבורים שלו, חיוג' היה, הוא כתב בתמצות נוראי. כלומר, כל מה שהוא כתב, הוא לא סטה ימינה ושמאלה. וזה ראוי לציון מכיוון שבתרבות שהם חיו בה, שזה ספרות האדב, הספרות קשה לתרגם את המילה אדב, שזה התרבות הערבית, יש ספרות שלמה כזאת, שאתה כותב ספר בתחום מסוים, בתחום מדעי, אתה כותב ספר מדע, ואתה גולש לכל הדברים שבעולם, ספר על חיות, אתה תמצא שם שירה ומדע ואסטרונומיה וכל מה שאתה לא רוצה, וסיפורים ואנקדוטות ומה לא. וככה אבן ג'נח גם כתב, אתה תמצא כל מיני סיפורים שם ודברים שהוא עשה פה וראה פה. אצל חיוג' לא היה דבר כזה, הוא נצמד למה שהוא כתב, וזה גם כן סיבה שאנחנו לא יודעים עליו הרבה, כי פשוט לא סיפר לנו, לא אנקדוטות ולא סיפורים ולא את מי הוא פגש ולא את מי הוא ראה ולא כלום. אז גם הוא הסתיר את זה מאיתנו. אבן ג'נח אנחנו יודעים, אז מהקצת שאנחנו יודעים זה מהערות שהוא פיזר, למשל ראינו, הוא כותב על הגלות שנגזרה עליו, ומאוד מקורות אנחנו יודעים שכתבו, זה בוודאי, כמו שציינתי, המצור שהם עברו שם, אנחנו יודעים שהוא חי בקורדובה. אנחנו יודעים שהיה לו בן, כנראה, שנקרא אחיה. מאיפה יודעים על זה? מאיזה פיוט של מישהו שכתב לכבוד הבן הזה, והזכיר את האבא שלו, וזה כנראה אבן ג'נח, אבל זה כל מה שיודעים, לא יודעים עליו שום דבר. רק לאחרונה, מאז שפרסמו, כמו שאמרתי, את הספר שלו ברפואה, אז אנחנו יודעים מהעדות של אבן ג'נח עצמו שהוא למד רפואה אצל רופא חשוב מוסלמי שנקרא אבן ג'ולג'ול, שהוא בעצמו גם כן היה אחד מי שרמב"ם מסתמך עליו. ומזה אפשר גם לחשב פחות או יותר איזשהו גבול תחתון או עליון של הילדות שלו, מתי הוא חי, כלומר הכל זה מרמזים קטנים ופה ושם. מה שכן אפשר לדעת, יש מאמר שלי שצריך להתפרסם יחסית בקרוב, אבל בקרוב זה גם יכול להיות חצי שנה, בכתב עת שנקרא עלי ספר, ושם יש בין השאר את כל מה שיודעים מבחינת הביוגרפיה האישית, שזה לא הרבה, יודעים יותר על החיבורים ועל הביוגרפיה שלו, אבל שם יש את כל מה שיודעים היום, וזה לא הרבה. אני בינתיים כבר הספקתי לשכוח את השאלה השנייה, אני מתנצל. אז אני אחזור עליה. רציתי לשאול בתור בעל קורא, האם יש לה השפעה, או לא השפעה בעצם, האם כשרבי יונה אבן ג'נח או רבי יהודה אבן חיוג' כשהם כתבו את הפירושים שלהם על הדקדוק, הם הסתמכו גם בעצם על הבנת המילים, גם באמצעות מה שנקרא הטעמי המקרא.
זאת אומרת, אנחנו יודעים היום שיש השפעה להבנה פעמים של אם זה מלאה, מלאה רע, או כל מיני ייצורים כאלה ואחרים, האם הם גם השתמשו כן. בזה או לא. אז בקצרה אני אומר, ההבנה של טעמי המקרא, נקרא לזה ככה, נחלק את זה לשניים באופן כללי. אחד זה כמו שהזכרת מלאל ומלרע, שזה יחסית טכני, אבל ברור, וזה בוודאי שהסתמכו על זה והתייחסו לזה, ולקחו את זה בחשבון, וזה השפיע על ניתוח של פעלים, ולפעמים גם על הבנה של כתוב. חלק השני, שאני לא יודע אם זה התכוונת, אבל זה השיטה של החלוקה של הטעמים, שזה מה שכבר בעלי המסורה, קראו לזה הקיסרים והמלכים והמשנים והשלישים, ואיך היחסים התחבירים שבין כל אחד ואחד, האמת היא שהשיטה הזאת בעומק שלה נחשפה רק בדורות האחרונים, כלומר במאה השנה האחרונות, ופשוט לא הכירו את זה בתקופה ההיא, אז עד כדי כך זה לא השפיע, אבל כן, כלומר, זה לא שלא ידעו כלום, כן, עכשיו, מהבחינה הזאת, פה ושם, כן, אתה מוצא, לא באופן שיטתי, איפה שזה היה נחוץ, יש איזה פירוש של אבן ג'נח, שהוא מסביר איזשהו פסוק, ואינטואיטיבית אתה אומר, למה להסביר ככה? יש דרך הבנה הרבה יותר פשוטה להסביר, מה גורם לך לעקם ולהסביר ככה? ואז אתה מסתכל על הטעמים ואתה רואה שהטעמים באמת מורים ככה, אבל זה לא ברור מאליו בקריאה הראשונה, אתה רואה שיש שם משנה ואחר כך מלך, אז ברמה הבסיסית בוודאי שידעו וזה השפיע, אבל לא באופן שיטתי. אבל יש התייחסות הרבה לטעמים ולמילאי ולרע וגם לגאיות, הם מתייחסים לזה וזה משפיע על הדקדוק, אי אפשר להתחמק מזה. אם אני יכול להוסיף שאלה לגבי הטעמים, האם הרי טעמי המקרא של בעלי מסורה נכתבו, אז הרי זה נכתב על ידי בעלי מסורה לא הרבה לפני בן ג'נח, כלומר אין, אנחנו רואים את זה כחלק מהתנך, כי זה כבר כאילו תפס מקום של קודש, אבל האם יכול להיות שבתקופתם עדיין ראו שהם יכולים לחלוק לפעמים על החלוקה של פסוק במקום מסוים, או לא להסביר את זה בדיוק איך שבעלי המסורה החליטו לפענח את הפסוק. הרי לפעמים אנחנו רואים בתפסיר של סעדיה גאון, שהוא, אני לא יודע איך זה בדיוק עם הזמנים, שהוא לא תמיד הולך בד בבד עם, עם החלוקה של הטעמים. כן, אז באופן כללי, חיוץ' ואיבן ג'נח הם בהחלט הסתמכו על טעמי המקרא כדבר מסור ומקובל, מה שכן, לפחות בוודאי איבן ג'נח, כלומר, איבן ג'נח התייחס לא מעט לנוסחים שונים, הוא מציין הרבה פעמים כתבי יד שונים, כן, נוסחה או נוסח, כתבי יד שונים שהוא החזיק, הוא מתאר בכתב יד בבלי מדויק ראיתי ככה, ובכתב יד ארץ ישראלי מדויק כתוב ככה, אבל כשהוא רואה למשל הבדלים בנוסח, אם זה בניקוד או בהתאמה או בדברים כאלה, אז הוא נותן להם מקום שווה, הוא מסביר את הדקדוק גם לפי זה וגם לפי זה. כלומר, הוא לא יכריע בהכרח, אבל כלומר, מה שאני מנסה להגיד זה שזה בהחלט היה דבר מסור ומקובל, כי בעלי המסורה מבחינתם כבר עשו את העבודה של הבירור בזה, וזה דבר נתון מבחינת אבן ג'נח. יותר מאוחר, אצל רד"ק למשל, אתה רואה שהם הרבה מדברים על כתבי יד של המקרא, כתבי יד הספרדים, שהם המדויקים ביותר, ניסו להשיג כתבי יד מספרד. כלומר, כתבי יד שהגיעו לספרד, הם נחשבו בדורות אחרים, יותר מאוחרים כמדויקים מאוד, אז אבן ג'נח החזיק וראה, עד כמה שאנחנו מבינים, ספרים מדויקים, והרבה גם אפשר לראות מתוך הדיונים שלו, או מתוך דברים מפורשים שהנוסח שלו גם היה שונה ממה שלנו. שזה לא דבר מפתיע, זה רואים את זה אצל כולם, רואים את זה אצל רש"י, אצל כולם רואים את זה, אנחנו יודעים את זה. אבל לעצם העניין בהחלט הסתמכו על זה, אתה לא רואה שהוא חולק ואומר לו, אי אפשר להסביר ככה, זה לא נכון. במקום אחד אבן ג'נח כן אומר על איזה גאיות מסוימות, כלומר העמדה, כן, שצריך להעמיד את ה... להתאים קצת יותר באמצעות גאיה, הוא אומר, זה לא מטבע הלשון, אלא זה חידוש של בעלי הטעמים, ככה הוא כותב.
אז התייחסו לזה, אבל קיבלו את זה. טוב, ממש ממש תודה רבה אל נתן. אני מזכיר שהסרטונים כולם עולים ליוטיוב, ואנחנו ניפגש עוד שבועיים להמשך הסדרה. יהיה עוד שלושה פרקים בנוסף לפרק הזה, ולמי שיש עוד שאלות או בעקבות הסרטון שהוא יראה, אז כמובן יהיה אפשר לשאול את זה גם בפרקים הבאים. ובשבוע הבא אנחנו נהיה עם אלי שאובי, עם הרב אלי שאובי, בשיעור על חסידות ספרדית בתורתו של רבי אברהם בן הרמב״ם. אז נתראה, וכולם מוזמנים. לילה טוב, תודה רבה רבה נתן. תודה רבה, ערב טוב, שלום. ערב טוב. תודה רבה.